לאחר שאושר באופן רשמי האיחוד בין רשימות ליכוד וישראל ביתנו לבחירות לכנסת ה-19, המערכת הפוליטית מחפשת פתרונות כדי להשאיר את המרוץ לראשות הממשלה פתוח. כדי לעשות סדר במצב, איתנו כתבנו בונה עדר. ערב טוב, אם יורשה לי, אז גם מהפכני. אני מבינה שבפיך בשורה אל מול המתרחש בשטח. כן, הביברמניה שקבה לנו מול הפנים ילצה גם אותי כלב השמירה של דמוקרטיה לשלוף את התותחים הכבדים. כתבת מאמר מעמיק על יתרונותיו של אהוד אולמרט הצפוי לשוב לפוליטיקה. אולמרט, אולמרט זה אולד ניוז. אז מי עוד יכול להתייצב מול נתניהו? ובכן, הנה אני כאן בחשיפה ראשונה אגלה לכם שהשם החם והטרי הוא, אתם מוכנים לזה? שמעון פרץ! וואו, גדול. אבל זה לא חשיפה, בחדשות ערוץ 2 העלו ידיעה כזאת לפני מספר ימים. נו, מה הבעיה? בונה, חושף כאן את הידיעה. בדיוק, כמה אנשים פרצופים בערוץ 2, לא שאני. מדובר כאן בצעד מדהים שמלמד את ביבי שגם השמאל יודע לשלוף שפנים. מהקצה של הבוידם. אלחנן, אל תהרוס את ההתרגשות, זאת אומרת את הדרמה. תגיד, בונה, פרס כבר אישר את הדברים? בואי נאמר שהוא לא הכחיש. אתה מתכוון שהוא אפילו לא התייחס לזה. אתה ממש נגד התקווה. לא נגד שום דבר, טוב. אני רק חושב שאם הוא ינסה את כוחו, הוא יפסיד עוד פעם כהרגלו. אלחנן, אלחנן, אם אני לא סובל משהו, זה שעיתונאים מנסים להפוך את משאלת הלב שלהם למציאות. למה שניכם מסתכלים עליי ככה? כי אתה היחיד כאן שלא מסתיר באיזה צד של המפה הפוליטית אתה. אני לא עם ביבי. אבל אתה גם לא בעד מישהו שיוביל את המדינה הזאת לעתיד חדש. איזה עתיד? פרס בן 89. אז נדאג לו לכיסא. אם אפשר, אז לזה של ראש הממשלה.